לילה טוב לכם, אנחנו עם חדשות הלילה. לפני שנתחיל עם כותרות היום, ולפני שנשוחח עם מיטב הפרשנים והמרואיינים שהכנו לכם לערב, חשוב לי להגיד לכם כמה מילים מהלב. מזה כעשרה חודשים מדינת ישראל מתמודדת עם משבר בריאותי שהביא איתו משבר כלכלי. משבר שמתמודד איתו כלל העולם. בעשרה החודשים הללו מגפת הקורונה האיומה גבתה עד כה 3,549 קורבנות ומאות אלפי חולים שחלקם עדיין לאחר החלמתם לא שבו לחיים נורמליים ותקינים. הסגר אליו ניכנס בעוד קצת יותר משעה, יהיה כנראה הסגר האחרון בעזרת השם. הפעם אנחנו נכנסים אליו במצב החמור ביותר. התחלואה עולה ועולה. צוותי הרפואה עייפים ומותשים, כך גם גורמי האכיפה. אני רוצה לפנות אליך. אתה שרואה אותי כעת ומתכנן להזמין חברים לביתך כי משעמם בסגר ואתם רוצים שהם יבואו ככה להנעים את זמנך. אני רוצה לפנות אלייך שהבטחת לידה שלך לחגוג יום הולדת כמו שהיא חלמה. לפנות אליכם שכעת יוצאים מהבית ללא מסכה, כי למי אכפת? גם ככה אין משטרה. את מי אתם מנדבים להקריב קורבן מבני המשפחה? המגפה פוגעת בכולם. היא הורגת. אסור לאף אחד מאיתנו להפר את ההנחיות. אסור לאיש או אישה מאיתנו לזלזל בחייו של האחר. עם ישראל ידע ימים קשים מאלה, ניצח אותם והתגבר הרבה בזכות הערבות ההדדית וכמובן בזכות היושב במרומים. אנחנו עדים לסנסציה אדירה. בעזרת השם נהיה המדינה הראשונה בעולם שתהיה מחוסנת מהקורונה. בואו ניתן לחלום להפוך למציאות עם כמה שפחות נפטרים, אמן, כן יהי רצון. מתחילים. חדשות הלילה, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. בעוד כשעה ייכנס לתוקפו הסגר השלישי למשך שבועיים לפחות. אלפי שוטרים ועשרות מחסומים יפרסו בכבישי ישראל. מערכת החינוך תיסגר כולה למעט החינוך המיוחד ותאסר יציאה מהבית למרחק העולה על 1,000 מטרים. עומסים כבדים הורגשו הערב בכבישים לקראת הכניסה לסגר. ואיתנו כעת על קו הטלפון סגן ניצב גיא לוי. לילה טוב גיא. לילה טוב לך ולכל הצופים. כמעט העלינו אותך בדרגה, כמובן איתנו בזום ולא על קו הטלפון. אז גיא, בוא באמת ספר לנו על שוטרי משטרת ישראל העיקרים, שעובדים לילות כימים, קצת על ההיערכות, על הפריסה הארצית. ראשית, תרשה לי להצטרף לדברים שלך בתחילת התוכנית. כולי תקווה שציבור משתמשי הדרך, אזרחי ישראל, יקשיבו להנחיות. יהיו קשובים להוראות המשטרה, להוראות של הדרג המדיני, ובאמת נעבור את הסגר הזה ונקווה שהוא יהיה האחרון. אנחנו קצת יותר משעה לקראת כניסת תקנות החירום, ואנחנו ערוכים בפריסת המחסומים שהחלו עם הסגר הקודם, עם ירושל לקרוא לו כך, וב-12 בלילה הערכות של המשטרה משתנה לתקנות החירום החדשות. אנחנו נהיה פרוסים בהרבה מאוד מקומות, גם בכבישים הבין עירוניים, גם ביציאות והכניסות מהערים. השוטרים יהיו בתוך הערים יחד עם הפקחים של הרשויות המקומיות, וחשוב לציין שהמשטרה עובדת בשיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות, כדי להגיע למקסימום יכולת למיצוי הסגר הזה, באמת עד תום, וכולנו תקווה שהוא יהיה גם האחרון. גיא, נגעת באמת, בתחילת דבריך. רגע, גיא, רק שאלה. חשוב לציין ולהגיד, גם גורם בכיר במשטרה שאני משוחח איתו הערב אומר, זה לא יהיה מה שהתרגלנו עד כה, הפעם אנחנו נבצע אכיפה בתוך הערים, מחסומים, גם לעבר מה שפורסם לציבור הרחב. הרבה מאוד הסברה נעשתה בשבוע וחצי האחרונים, לצד לא מעט אכיפה, אבל המשטרה באופן חד משמעי אומרת שאנחנו נאכוף ללא סד בכל מקום. אנחנו נגיע לכל מקום שנצטרך, אנחנו נמנע התקהלויות ככל שניתן. המשטרה לא תהיה בכל חצר ובכל בית במדינת ישראל, אבל חשוב להדגיש שאנחנו קוראים לציבור לא להגיע לכל חצר ולכל בית, להישמע להנחיות ובאמת להקפיד על הכללים. אין מקום שהמשטרה תראה לנכון להגיע אליו ולא תגיע אליו. אנחנו נחושים הפעם להגיע לכל מקום ולטפל בכל התקהלות, לא משנה איפה היא תהיה,
המטרה של כולנו זה להוריד את התחלואה, כן. לצמצם אותה ככל שניתן, ולצאת מהסגר הזה כמה שיותר כן. מהר. גיא, לסיום, אני באמת רוצה ככה, בנימה אישית, צופים עכשיו בנו רבים מאזרחי ישראל, פנייה אישית שלך, כל מי שנתקל בשוטר בתקופת הסגר ובכלל, איך היית מצפה שהוא יתנהל לאותו שוטר? אני ברשותך רוצה לדבר בשם שוטרי משטרת ישראל, בשם השוטרים שנמצאים במחסומים, בשם השוטרים שנמצאים בהתקהלויות כאלה ואחרות, ולהגיד לאזרחי ישראל שרואים אותי כרגע, השוטרים הם למענכם ובשבילכם, והמטרה שלהם היא אחת, להציל חיי אדם. גלו אמפתיה לשוטרים שעובדים לילות כימים, 10 חודשים, בעבודה קשה מאוד עם אזרחים נורמטיביים, כמוני וכמוך, ואנחנו מקווים מאוד, מקווים מאוד, שהשיתוף פעולה שלנו עם אזרחי ישראל יוביל לסגר מהיר, ושלא נחזור לעוד סגר אחר. סגן ניצב גיא לוי, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב ושקט. תודה לכם ולילה טוב. מוקדם יותר היום קרא נשיא המדינה ראובן ריבלין לציבור בישראל לציית להנחיות הסגר במלואן ולמנהיגי הציבור לנהוג באחריות. אי ציות לחוק ובכללו להנחיות הקורונה ועל אחת כמה וכמה הטפה לאי ציות פירושו לא רק הכשלת המאמץ המשותף לבלימת התפשטות הנגיף אלא בכייה לדורות. במקביל להטלת הסגר, מבצע החיסונים נמשך, היום הגיע לארץ משלוח ראשון של חיסונים תוצרת מודרנה, הכולל 100,000 מנות חיסון, ומשלוח נוסף של כמיליון חיסונים של חברת פייזר יגיע לישראל בשבוע הבא. הנה דברים שאמר הערב ראש הממשלה והצהרה לתקשורת בעניין החיסונים. בשבועות האחרונים קיימתי 17 שיחות עם ידידי מנכ"ל פייזר אלברט בורלה. השיחה האחרונה התקיימה ביממה האחרונה. הערב אני נרגש לבשר לכם על פריצת דרך אדירה. פריצת דרך שתוציא אותנו מהקורונה ותחזיר אותנו לחיים. אנחנו נהיה המדינה הראשונה שיוצאת מן הקורונה. מרשים בהחלט. בתוך כך ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ סיכמו היום על מתן עדיפות לעובדי ההוראה בחיסונים נגד הקורונה. בלשכת ראש הממשלה ציינו כי הוא נענה לבקשת גנץ בעניין זה. עוד בעניין הקורונה, למרות שהוראות הסגר מחריגות קיום הפגנות, ולמרות שניתן אישור להמשיך קיומו של מעל מפגיני השמאל בבלפור, הותקנו היום שובתי הרעב במעל המחאה של ההתיישבות הצעירה, כי נאסר עליהם להמשיך את קיומו של המעל בתקופת הסגר. ההתיישבות הצעירה הגיבו הערב בזעם ואמרו שנשללה מהם הזכות הדמוקרטית להפגין. לאחר המהומות בוושינגטון הבירה אתמול בערב, פייסבוק ואינסטגרם הודיעו היום כי חשבונו של נשיא ארצות הברית היוצא דונלד טראמפ ייחסם לפחות עד לסוף כהונתו ועוד כשבועיים. מייסד פייסבוק מרק צוקרברג כתב בפוסט שאלה כי טראמפ השתמש בפלטפורמת הרשת החברתית על מנת להפיץ ולעודד אלימות. במקביל מתגברים הקולות בפוליטיקה האמריקנית להדחת הנשיא. גם כאן בארץ מגיבים למתרחש באמריקה ואף נערכים לאפשרות של התפרעות מפגינים אלימה. הערב פרסמנו לראשונה שהוצבו גדרות טייל מול הכניסה למעון ראש הממשלה מחשש שמפגיני שמאל אלימים יפרצו למתחם מעונו וחלילה יפגעו בו או בבני משפחתו. והאלימות במגזר הערבי נמשכת. ראש העיר אום אל פחם לשעבר סלימן אגבריה נורה היום בעירו ונפצע באורח קשה. צוות מגן דוד אדום פינה אותו לבית החולים העמק שבאפולה עם פצעי ירי בבטן ובגפיים. ועכשיו לתחזית מזג האוויר. הלילה בהיר עד מעונן חלקית, בערי הצפון ינשבו רוחות מזרחיות ערות. מחר ובשבת יוסיף להיות בהיר עד מעונן חלקית, והטמפרטורות יהיו גבוהות מהרגיל העונה. עד כאן העדכונים, יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים לדון בענייני היום. יישארו עמנו. חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו שוב. אנחנו כעת למגפת הקורונה משתוללת ברחבי ארצנו, ורוצים להגיד לילה טוב לדוקטור אוהד אוכמן, מנכ"ל בית החולים בני ציון. לילה טוב,
לילה טוב. אוהד, אז ראשית, הייתי שמח להתעניין גם לשלום המאושפזים בבית החולים, ולא פחות חשוב מכך, לצוות הרפואי שמטפל בהם. כן, כרגע יש לנו 55 מטופלים, מתוכם 6 מונשמים, וכל השאר הם במצב קשה. אנחנו פתחנו לפני כשבוע מחלקת קורונה שלישית, ונאלצנו בגלל העומסים להקטין את הפעילות האלקטיבית של בית החולים, לסגור 4 חדרי ניתוח ולדחות פעולות אלקטיביות. מה שמיוחד גם בגל הזה, זה שהגידול בחולים היה מאוד מהיר. כן. אם היית מדבר איתי לפני כ10 ימים, היינו עם 40 מטופלים, ותוך פרק זמן מאוד מאוד קצר, קפצנו ב-16 מטופלים, זה באמת גל עם קצב מאוד מאוד מהיר. דוקטור רוחמן, זה למעשה אומר שהגל גם ימשיך לגדול חלילה בקצב מהיר, או שמה אתם מזהים איזושהי עצירה, בלימה? בשלב הזה אנחנו עדיין לא מזהים איזושהי עצירה. קצב החולים שמגיע אלינו עדיין הוא יחסית גבוה, ואני חושש מהימים הקרובים, מכיוון שהם יבואו לביטוי את הקריסמס ואת הנובוגורד שהיה לנו, ויכול מאוד להיות שזה יגרום לקפיצה נוספת במטופלים, וזה בנוסף אולי גם למוטציה הבריטית שכנראה נמצאת וגם היא תרמה לגל הזה. אז כן. כרגע בערכה שלי זה שבימים הקרובים אנחנו נמשיך ונראה את הגידול הזה. כן, דוקטור רוחמן, לסיום, צופים בנו כעת אזרחי ישראל, אנחנו נכנסים עוד פחות משעה לסגר שלישי, מסר שלך אליהם, כל מי שכרגע מתלבט האם להישמע להנחיות או לא, או אפילו לצערנו מעט מזלזל בהם. להישמע להנחיות. המחלה היא מחלה מאוד מאוד קשה אצל חלק מאלו שנדבקו. אני רוצה להגיד, אני גם רופא משפחה, אני רואה גם אנשים שחלו, צעירים, שחלו במחלה יחסית קלה, אבל אחרי שהם הבריאו מהנגיף עדיין נשארים להם תופעות שהן תופעות ארוכות טווח של הנגיף. כן. לא לזלזל, לשמור על הכללים, מסכה, ריחוק חברתי, סגר כמו שנקבע, זאת הדרך היחידה שלנו כרגע להוריד את התחלואה ולאפשר בעצם למבצע החיסונים להימשך, כי הוא זה שיש את הסיכוי שיוציא אותנו כמה שיותר מהר מהמגפה כן, הזו. כן, ללא ספק. דוקטור אוהד הוחמן, מנכ"ל בית החולים בני ציון, תודה רבה, יישר כוח לך ולכלל הצוות הרפואי. לילה טוב. לילה טוב. כן, וכעת אנחנו רוצים לעבור ממש להודעה שמתקבלת בדקות האחרונות. היועץ המשפטי אביחי מנדלבליט העביר את החומרים לבקשת בית המשפט לפרקליטי בנימין נתניהו, בכל מה שקשור לחומרי החקירה. איתנו נמצא הפרשן המשפטי של ערוץ 20, יוסי פוקס, לילה טוב. לילה טוב. כן, אז התפתחות. כן, למעשה, אחרי התחמקות וכולי, בית משפט הרי הורה לו בפעם השנייה למסור גם תרשומות פנימיות או פרוטוקולים שבהם יש לטענת היועץ המשפטי לממשלה את אותם אישורי פתיחה בחקירה. הוא הערב מוסר את אותם פרוטוקולים ותרשומות לבית משפט ולסנגוריה נתניהו. מה יש בהם איני יודע, ויתחיל להיות מעניין עכשיו. כן, רק נזכיר לצופים שלנו ככה במשפט, למעשה לא היה אישור פתיחת חקירה בכתב. לא צורף. לא צורף, ובעצם בית המשפט המחוזי בירושלים פסק שעליו להעביר את התכתובות לפרקליטי נתניהו. גם אם הן תכתובות פנימיות, פרוטוקולים וכולי, כן. אם שם יש אותה אינדיקציה או משהו להסכמות, תעביר את זה, בוא נראה איך בית משפט יתייחס לזה, בוא נראה מה יש בהם. כן, ללא ספק. יתרה מכך, השבוע ביום רביעי צפוי בית המשפט להתכנס לדיון כן. נוסף בעניינו. כן, הדיון השבוע בעצם זה דיון שקבוע מזמן, שמיועד לתשובת הנאשם לאישומים. אגב, לכן בית המשפט חייב את היועץ למסור את זה מיידית, משום שזה חלק מחומרי החקירה, אי אפשר להשיב לאישום בלי לקבל גם את החומר החקירה הזה.
הדרך עוד ארוכה מאוד במשפט, אבל פה יתחיל להיות מעניין לראות מה יש או מה אין באותם חומרים שנמסרו היום. כן, איתנו כעת על קו הטלפון חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד. ניסים, לילה טוב. אהלן, לילה טוב. ניסים, אני דווקא רוצה, כן, שלומנו מצוין, רוצה לחבר אותך כאן לדיון באולפן. ביום רביעי, יושב ראש מפלגתך וראש הממשלה צפוי שוב להגיע לבית המשפט, לאחר שבדקות האחרונות היועץ המשפטי לממשלה מעביר את חומריו לפרקליטות המדינה. איך התחושות כרגע בקרב חברי הכנסת בליכוד והשרים? ניסים? ניסים, אתה שומע אותנו? טוב, כנראה שיש איזושהי בעיית קליטה אצל חבר הכנסת ניסים וטורי, שממש בימים האחרונים הודיע שהוא מעתיק את מקום מגוריו מרמת הגולן להתיישבות ביהודה ושומרון, מקים מאחז בתוך אדמות אבותינו, באמת יישר כוח. נקווה שזה יסתדר בדקות הקרובות ונוכל לשמוע אותו. רוצה להגיד עכשיו לילה טוב לאביב איתך, יועץ פוליטי, נשיא התאחדות הסטודנטים לשעבר וחבר מועצת עיריית רחובות. לילה טוב. לילה טוב, נהיה אז לכולם סגר חמים, נעים, שמור על הנחיות הפעם. ובריא, בעיקר בריא. הפעם צריך לסיים עם זה. בעיקר בריא. ואתה גם כמובן גילוי נאות חבר מפלגת הליכוד. מה התחושות לקראת יום רביעי הקרוב? שוב, ראש הממשלה בספסל הנאשמים בבית המשפט המחוזי. תראה, אני חושב שקודם כל, אתה יודע, בליכוד יש זרמים, הרבה מאוד זרמים בליכוד, ויש גם הרבה מאוד מתפקדים והרבה מאוד אזרחי ישראל שלאו דווקא תמיד, אתה יודע, לא תמיד ניזונים מכל הפרסומים על המשפט של נתניהו ורואים את הדברים בתקשורת. לעתים אנחנו יודעים גם שנעשה עוול נתניהו, עוול תקשורתי. אבל אני חושב שהפעם, בהמשך לדברים של יוסי, אנחנו רואים שבעצם הפרקליטות, אתה יודע, בית המשפט הורה להם ללכת ולהביא את כל התכתובות של היועץ המשפטי לממשלה בהליכים כדי לפתוח בחקירה הזו. כן. עכשיו, כל הזמן אמרו איך ראש הממשלה, איך אנשי הליכוד באים ככה ומבקרים את הפרקליטות, כאילו שהם איזה קדושים מעונים ולא נתונים לביקורת. כן, יש מקום לביקורת. יש כשלים גם בפרקליטות. אנחנו רואים עכשיו שאנחנו כן. מתקדמים, כוחנים מתקדמים, אנחנו רואים שהדבר הבסיסי, כמו לבוא והתכתובות הפנימיות שעכשיו הולכות לצאת, שמשם, התכתובות הפנימיות האלה של היועץ המשפטי, אני חושב שזה גם ישפיע מאוד על חומרי החקירה, ואולי אנחנו נגלה שם הפתעות, ואולי נגיע לדברים גם מאוד מאוד דרמטיים, דווקא מהדברים הכי פשוטים. נכון, אתן דוגמה, משהו מכוון באמת לדבר נכון, הרי חלק מטענת סנגורי נתניהו, זה שלא הייתה ידיעה ליועץ על ביצוע עבירה, ולכן הוא ביצע, אישר לבצע חקירה ספציפית. אלא עשו חקירות די כלליות. נכון. והחומר שעכשיו נמסר יגלה, אם באמת נעשו מהלכי חקירה לפני שניתנו אותם אישורים של היועץ. כן. אני רוצה כעת לצרף אלינו את רועי כהן, מי שהיה מנהיג מחאת העצמאים, אולי עדיין, והודיע על הצטרפותו למפלגה החדשה של אופר שלח. לילה טוב. לילה טוב, שלום. אז רועי, ראשית אני באמת רוצה להתחיל איתך עם שאלה שמעט, לא יודע, מטרידה, אבל כן חשוב שתישאל. לאן נעלמו מחאות העצמאים לאחרונה? קודם כל, הם לא נעלמו. בסופו של דבר... פחתו משמעותית. לא, הבינו שכמה שאנחנו באמת יוצאים לרחובות ועושים את ההפגנות, בסופו של דבר העבודה האמיתית היא בכנסת, היא מול משרדי הממשלה, ובאמת היה שיח כזה או אחר, חלק מהדברים הסתדרו והיו פעימות כאלה ואחרות, אבל בסופו של דבר אנשים גם איבדו את האמון והתייאשו מהעובדה שהם מגיעים פעם אחר פעם להפגנות, מסכנים את הבריאות שלהם, ועולם כמנהגו נוהג, אבל כן היה שבוע הפגנה, ואני הייתי שם שלמעלה מ-300 איש שחסמו את כל דרום תל אביב, והגיעו למחות על היחס של הממשלה כלפי ענף המסחר, שבעצם הפכו להיות שפני הניסיונות של הממשלה, מתי שרוצים כביכול להילחם בתחלואה, מורידים להם את הטריס, כן. משאירים אותם ללא מענה על המלאים שלהם, ללא מענה על הסחירויות שלהם, ללא מענה על ההלוואות של הבנקים, ולכן, אם אתה חושב שהם נעלמו, לא נעלמו, המחאה עדיין בועטת, המחאה עדיין נמצאת, אני חושב ש... כן, רואי ברשותך, שאלה נוספת. אני גם משוחח עם לא מעט בעלי עסקים, שאומרים לי, הלל, גילוי נאות, אנחנו כמובן לא נגיד את זה בחוצות ירושלים,
אבל טוב לנו שהמצב הנוכחי, ממשלת ישראל דאגה לנו לפיצוי די הולם. אתה מכיר כאלה? אתם מחוברים גם לאמירות הללו? קודם כל, יש כאלה שהענפים שלהם כן תואמים לאותו מסלול פעימות כזה או אחר שניתן, והם פחות עם הוצאות קבועות, אבל אני חושב שהענפים שסופגים את המכה הכי גדולה, כמו המסעדות, כמו החדרי כושר, כמו הבריכות שחייה, כמו האטרקציות, אתה רואה שאין סיכוי שהם יצליחו לנצל. היום הייתי בטקס העסק ה-80 אלף שנסגר במדינת ישראל, ומצאת מפעל חיים של 41 שנה, נסגר לנגד עיניך, בגלל שהוא לא מקבל פיצוי ולא מקבל מענה על הסחירויות שלו, על באמת על ההלוואות שיש לו, והוא נאלץ לסגור, כן. מפעל חיים. רואי, בתור מי שמתיימר להיות חבר כנסת לעתיד, מה האמירה שלך לכל אותם בעלי עסקים שפשוט מורדים בהנחיות ואומרים, אני אמשיך לפתוח? קודם כל, אני איש חוק, ולכן אני בטח לא אקרא למרוד, אבל אני מבין אותם, ואני חושב שזה מגיע מתוך מצוקה אמיתית, שאין להם אוכל להביא לילדים שלהם בסופו של דבר, ומישהו דופק להם בדלת, ואני לא מאחל לך, ולא מאחל לאף אחד במדינת ישראל, שמישהו דופק לו בדלת ואומר לו, מה עם הסחירות שלי, מה עם ההלוואות שלי, מה עם הצ'ק החוזר שקרה לי. לא מאחל את זה לאף אחד. לכן אל תשפוט אותם, אלא אנשים שבסופו של דבר סך הכל רוצים להתפרנס ולהמשיך את העסק שלהם ולשרוד. ואני לא הייתי רוצה להיות במקום של אף אחד, אף אחד מהם, ולכן אני קודם כל אנסה לעשות הכל כדי שהם יחזרו כמה שיותר מהר לעבוד, וגם יקבלו את הפיצוי והמענה מהמדינה. אני החלטתי להיכנס למים העמוקים של הפוליטיקה, כי נמצא שם על ידך אביב איתך, שהוא חבר יקר, ואני חושב שבסופו של דבר אפשר לשנות רק מבפנים. אני מאמין בזה שאני אבוא עם באמת עם הניסיון והידע שצברתי לחמש שנים האחרונות כנשיא להב, עם רקורד מאוד גדול של עשייה. אני מחר בבוקר יכול להיכנס לוועדות, תאמין לי, אני סוחב את זה ויכול להביא את השינוי. רואי, לסיום שאלה, מה אתה אומר על כל אותם מקביליך בענף העצמאים שטוענים שאתה ועוד רבים מנצלים למעשה את התפקיד שלכם מכדי שאיזשהו מקפצה לפוליטיקה, ניצול ציני אפילו אם תרצה? אז קודם כל, אני חמש שנים נשיא להב בהתנדבות, ובצורה כזאת אחרת עשיתי למען, ואף פעם לא הסתרתי את זה, שאני חושב שצריך לשלוט מבפנים. עשיתי את זה גם לפני שנתיים שהקמתי את מפלגת העצמאים והעסקים בישראל, שהיא הפלטפורמה לריצה כרגע יחד עם חברי וידידי עופר שלח, שעמד בראש ועדת הקורונה ועמד בראש ועדת הביקורת המדינה. אני חושב שאנחנו מביאים יחד משהו אחר, אנחנו מביאים מנהיגות אחרת, מנהיגות שרוצה להיות מקצועית, שרוצה בעצם לטפל בבעיות של החברה ביום שאחרי. לכן כל אלה שאומרים, בוא, אם אתה לא עושה, אין נגדך ביקורת. אני בסופו של דבר עושה יום-יום, שעה-שעה, מנסה לעזור לכל מי שיכול, ומי שרוצה שיבחר בו, רק שיזכרו ששלוש פעמים הם נתבחרו ולא ישתנה המצב שלהם. מי שעושה את אותה פעולה ומחכה לתוצאה שלו, לא יקרה. אם הוא יצביע, הפעם העצמאים יצביעו לעצמם, וימצאו אותי נציג שלהם למען האינטרסים שלהם. כן. רועי כהן, המצטרף החדש למפלגתו של עופר שלח, תודה רבה ששוחחת איתנו ולילה טוב. תודה ולילה טוב. כן, אז אנחנו רוצים לחזור כעת לנושא הקורונה. הערב ראש הממשלה עם בשורה משמעותית ביותר לאזרחי ישראל, נשא הצהרה במשרד ראש הממשלה, ואמר מספר דברים שבהחלט היוו בשורה משמעותית לעם ישראל. בואו נראה קטע מתוך הדברים. בשבועות האחרונים קיימתי 17 שיחות עם ידידי מנכ"ל פייזר, אלברט בורלה. השיחה האחרונה התקיימה ביממה האחרונה. הערב אני נרגש לבשר לכם על פריצת דרך אדירה. פריצת דרך שתוציא אותנו מהקורונה ותחזיר אותנו לחיים. אנחנו נהיה המדינה הראשונה שיוצאת מן הקורונה. ההסכם שהבאתי עם פייזר מאפשר לנו לחסן את כל אזרחי ישראל מעל גיל 16 עד סוף מרץ, ואולי אף לפני כן. כלומר, אנחנו נחסן את כל האוכלוסייה הרלוונטית, וכל מי שירצה בכך יוכל להתחסן. מבצע החיסונים ההיסטורי ייקרא חוזרים לחיים. בימים הקרובים אנחנו נפרסם את סדר החיסונים של מבצע חוזרים לחיים. המטוס הראשון מתוכנן להגיע כבר ביום ראשון, ויהיו עוד ברצף. כחלק מההסכם עם פייזר, קבענו שישראל תהווה מדינת מודל
מודל עולמי לחיסון מהיר של מדינה שלמה. לשם כך הקדמנו את הגעת החיסונים ואף הגדלנו את מספרם. ישראל תחלוק עם חברת פייזר, ישראל תחלוק עם האנושות כולה את הנתונים הסטטיסטיים שיעזרו לפתח אסטרטגיות להביס את נגיף הקורונה. אנחנו יכולים לעשות זאת כי מערכת הבריאות שלנו היא מהמתקדמות בעולם, ממש אור לגויים. בליל הסדר הקרוב, אם לא יהיו הפתעות, נוכל בעזרת השם להסב סביב שולחן החג, להסב עם סבא וסבתא, עם אבא ואמא, עם הילדים והנכדים. וכשנשאל מה נשתנה הלילה הזה, התשובה תהיה, הכל השתנה. בעזרת השם, בעזרת השם יתברך, בחג הפסח הקרוב, מדינת ישראל תוכל באמת לחזור לכמה שיותר שפיות ובריאות, אמן, כן יהיה רצון. אביב, אני רוצה להתחיל איתך. ראשית, באמת, רצית גם להגיב לדבריו של רועי כהן. לפני הדברים של רועי כהן, על עניין בעלי עסקים שהוא נורא קשה, בואו נדבר על דברים טובים בתקופה המאתגרת הזו. איזה בשורה נהדרת של ראש הממשלה, של שר הבריאות, של כל אנשי מערכת הבריאות, שעובדים לילות כימים, 24/7, כדי להביא לכאן כמות כל כך אדירה של חיסונים מחברת פייזר, מדברים על 7 ספרות, וזה משהו שהולך למצב אותנו, ולשים אותנו כמדינה הראשונה בעולם. תראה מה שולחים לי, ממש עכשיו, בכיר במשרד הבריאות, העברתי את זה גם לחברנו בקונטרול, נתוני ההתחסנות, מדינת ישראל, המדינה שלנו, הקטנה, החזקה והטובה, אל מול מדינות האיחוד האירופי, יש לנו את זה? אפשר רגע להקרין את זה? הנה, בבקשה, שימו לב, חברים, מתחסנים בישראל בהשוואה לכל מדינות האיחוד האירופי ביחד. ביחד. ישראל 1,500,900... וואו. 93, אל מול האיחוד האירופי, כלל מדינות האיחוד האירופי, 1,329,000, פשוט מדהים, תמשיך. וואו, קודם כל, איזה נתון. מדינת ישראל, המדינה הקטנה הזו, הנקודה למפה שבאה, ואנחנו רואים את אזרחי ישראל, מגלים קודם כל אחריות, סולידריות, באים, נותנים אמון בממשלה ובחיסונים, ומסתערים על החיסונים, ומילה טובה, קודם כל לראש הממשלה, לשר הבריאות, לכל אנשי משרד הבריאות שעובדים באמת לילות כימים, כן. כדי להביא, ואנחנו רואים את חברת פייזר, שראתה בעצם את הקצב האדיר של הענות לחיסונים, וכבר אנחנו יודעים שבדרך לכאן כמות אדירה של חיסונים, מדברים על משהו כמו 7 ספרות, ואני רוצה לומר עוד איזה משהו לגבי הסגר, אבל לפני, אני אתייחס קודם כל לדבריו של ידידי כן. רועי בנושא עסקים. שני דברים היו חסרים לי בדבריו. הרי בעלי עסקים, באמת, מה כבר לא נאמר על כל מה שהם עברו כאן, והם באמת עמדו כאן בחזית של הקורונה, וכל כך הרבה נפגעו ואיבדו את פרנסתם ואת ביתם. אבל בסופו של דבר, לפני שבועיים כבר הסגר הזה שאנחנו נכנסים אליו בחצות, היה כבר צריך להתקיים כבר לפני שבועיים. לפני שבועיים היינו צריכים לעשות לסגר, כפי שהממשלה החליטה ורצתה, ובעצם החלטה אומללה של ועדת החינוך בכנסת, בראשות חבר הכנסת רם שפע, בעצם גרמה לנו לא רק בעצם לדחות את הסגר הזה, אלא בעצם לייתר את כל מה שהיה כאן בשבועיים האחרונים, כן. ובעצם גם לשבור את האמון של האזרחים מול המדינה, ואנחנו ראינו את העסקים שבעצם כבר לא מבינים כן. מה זה חוסר היציבות הזו, ובמערכת החינוך שאני שמח גם לראות, שבעצם גם כן. צוותי הוראה והחינוך עכשיו התחסנו. אביב, והערב קצין הכנסת מבשר שבוועדת הקורונה עובדת הוועדה, התגלתה כחיובית לנגיף הקורונה, וזה פשוט הזוי בעיניי. יוסי, אני רוצה רגע לשאול אותך בנוגע לחוקי אכיפת הסגר, בנוגע לתקנות. הערב באמת פרסמנו לראשונה כאן בערוץ 20, את מעל ההתיישבות הצעירה, מעל המחאה, מפנים, אבל את מעל בלפור לא מפנים. שוחחנו הערב עם מספר גורמים במשטרת ישראל, ובאמת ניסינו להבין למה, והם אמרו לנו את הדבר הבא, יש את העתירה, עתירת אמיר אסקל, שאומרת, לא מפנים את מעל בלפור, פשוט הוא מוחרג מהחוק. טוב, הנושא הזה של אכיפה ברירנית נגד הימין היא דבר שארוך, ארוך, ארוך שנים. אני זוכר את זה בכל התקופות, ופה זה פשוט בוטה ביותר משום הנושא הזה של פיקוח נפש. אנחנו מבינים שהסכנה היא אמיתית בהתקהלויות. ואגב, כמו שפוגעים בזכות יסוד של חופש התנועה, חופש הפולחן, זכויות יסוד אחרות פוגעים בצורה מידתית בשל הקורונה, צריך גם לפגוע בזכות להפגין. אלא מה? הדבר הזה הפך להיות קדושת ההפגנות
לצורך הפעלת נתניהו. כל מחנה רלה ברי בדבר הזה לא מוכן לוותר. גנץ אמר, אני מוכן הכל, דבר אחד אני לא מוכן, שיפסקו ההפגנות. ולכן, כמובן, גם בדבר הזה... אני רק רוצה לדייק אותך, יוסי, לא מדובר בהפגנות. מדובר במעל מחאה. אף אחד לא דיבר עדיין על הפגנה. מדברים על מעל מחאה, שבמעל הזה הוא מעל שהוא נחשב, לא יודע, מבנה או מעל סגור. צריך יותר מהעירייה. הוא נחשב לאיזשהו מבנה ארעי סגור. ולפי תקנות הקורונה אסור להיות בתוכו מעל 5 אנשים בו זמנית, אבל המעל הזה הוא פשוט מעל החוק. אז לכן אמרתי שהנקודה היא לא מעל החוק כמו שלא... או מעל התקנות, סליחה. לא, אני אומר, גם אני לא מאמין שקיימת תקנה שעושה את אותה הבחנה. מה שאני אומר, בסוף אותה אכיפה ברירנית נובעת מכך שיש חשש למנוע הפגנות, מעל... כל דבר שנוגע למאבק בנתניהו, לא מאפשרים להגביל אותו, וכל כן. דבר אחר. וראינו את זה, הבנתי שעכשיו כן. סילקו גם את המעל של המתיישבים. אני רוצה רק, רגע שנייה, אני רק רוצה לעבור ביחד עם שניכם לנושא הבא, אביב, והערב גם פרסמנו, כאן בערוץ 20 וגם בחדשות 04, מגבירים את ההבטחה סביב ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואף פרסמנו תמונות של גדרות תיל, מסביב לביתו, מדובר לדעתי באיזשהו תקדים בהחלט מסוכן. א', מטריד, מפחיד. מצד שני גם טוב שיש מי שלוקח... רואים את התמונות. חבר'ה, זה בית ראש הממשלה. אתה יודע... הכניסה לרחוב, רחוב בלפור, בו שוכן מעון ראש הממשלה, כך זה נראה הערב. אתה יודע, זה מאוד מאוד מפתיע אותי. אני נמצא ברשתות החברתיות ביממה האחרונה, ואני רואה כל כך הרבה פוסטים... בעיקר מהשמאל, שבאים ואומרים, הנה, מה שיהיה עכשיו באמריקה, יהיה עם חס וחלילה, משלת ליבם, שנתניהו חלילה יפסיד בבחירות, ואז למעשה זה מה שיעשו בימין ולא יקבלו תוצאות הבחירות. באמת, זה הפוך. ובעצם אנחנו רואים את ההפך, אנחנו רואים בעצם שנתניהו עכשיו כראש ממשלה, אוקיי, ואנחנו רואים, אתם יודעים, השבק וגורמי הבטחה, אלו לא אנשים שלא ברשתות החברתיות מזונים, ולא מגלות אנשים. לא, גם היו איומים ברצח, היו איומים ברצח נגד ראש הממשלה. שרואים בצורה מאוד עניינית את הצורך לבוא ולתגבר את ההבטחה סביב ראש הממשלה. יש דברים כנראה שאנחנו לא יודעים, אוקיי, וטוב שנערכים וטוב שמגלים אחריות, אבל אני רוצה לומר איזושהי נקודה אחת. נקודה אחת לפני, במה שאמרתם. אתם יודעים, בכל הנושא הזה של המעל מחאה וכל הנושא המשפטי, אתם יודעים שזה נוח לצד אחד, מדברים גם על סולידריות, מדברים על מוסריות. אנחנו נכנסים עכשיו לסגר שלישי. יכול להיות מאוד שזה באמת, ובעזרת השם, זה יהיה סגר שבעצם יוציא אותנו, האחרון שיוציא אותנו מהמגפה. אתם יודעים כמה קשה לרב קניאבסקי וכל גדולי התורה לבוא ולומר לכל אנשים, לכל המאמינים והתומכים והאזרחים, לבוא ולא לשלוח את הילדים למערכות החינוך החרדי. כולם מתגייסים, אנחנו רואים את זה, ואנחנו יודעים כמה קשה היה בסגרים הקודמים. אז לא יקרה שום דבר, עם כל הכבוד לחופש להפגין, שאנחנו, מי כמוני וכמוך יוסי, וכמוך גם הלל, מכירים בזכות הזו ובחופש להפגין. חבר'ה, בואו, הבריאות לפני הכל, שבועיים, בואו נזיז את זה עתידה, בואו כולם ניכנס לי אחת תחת הלונקה, ונגמור את הסיפור הזה. הזה של הגבלת זכויות יסוד. שוב, כמו שאני לא יכול להתפלל במניין, אגב, מותר רק 5 אנשים במקום סגור, זה אומר, שנייה אחת, יהודים לא יכולים להתפלל במניין, שימו לב, ואני מכבד את זה, כי זה לבריאות הציבור, אבל הפגנות יכולים עדיין לבוא ולהפגין, זה דבר פשוט לא מתקבל על זה. זה לא רק אתה, יוסי. לא, אני הוספתי את העניין הזה. שוב להגיד שהמוני בית ישראל כבר כמעט 10 חודשים לא התפללו, בטח במניין נורמלי. לא, 10 אנשים היה אפשר מקום סגור עד היום. עזוב, 10 אנשים לאנשים שרגילים להתפלל. אני איתך, אלה, אני מתפלל כל יום. בטח בתפילות השבת ובטח בתפילות החג, זאת לא באמת התפילה. לא, אבל הבאתי דוגמה ממה שהוחמר עכשיו. והם ספגו את המחיר, וחשוב להגיד. חייבים עכשיו שבועיים, כולם, לבלוע, להיכנס תחת האלונקה. אפשר עוד להפגין, יש לנו מערכת בחירות יצרית לפנינו. אפשר עוד להפגין ואפשר עוד לעשות. אז כן, אנחנו כמובן נמשיך. ונעסוק בדברים הללו. אנחנו רוצים כעת לצאת להפסקת פרסומות קצרה ואחרונה, מיד אחריה, אנחנו עם ההתפתחויות, גם בארצות הברית, פסוקו של יום ככה לקראת שבת מלכה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו רוצים לחזור לנושא של ארצות הברית. אמש פרצו תומכי טראמפ לקונגרס, אישה נהרגה, ואיתנו כעת אופיר דיין. אופיר, לילה טוב.
לילה טוב, שלומך. בסדר גמור, אז בואי באמת ככה תספרי לנו ולצופים קצת ממאורעות ללמש. באמת אני חושבת שליל אמש היה אחד הלילות הכי דרמטיים שאני זוכרת בפוליטיקה האמריקאית. בעצם מה שקרה אתמול התכנס דיון בקונגרס האמריקאי שנועד לאשר את בחירתו של ג'ו ביידן לנשיאות ארצות הברית. טראמפ נושא נאום לפני הפגישה הזאת בקונגרס ואומר בתרגום חופשי, אנחנו לעולם לא נודה בתבוסה, אנחנו לעולם לא נסכים עם התוצאות המזויפות של הבחירות לדבריו, ואז הוא ממש אומר למפגינים במילים האלה, עכשיו כולנו ביחד נתקדם לכיוון הקפיטול, שזה הבניין שבו שוכן הקונגרס והסנאט, ונראה להם שהם צריכים לעשות את הדבר הנכון. המפגינים לקחו את זה ממש מילולית, והתקדמו באמת פיזית, לא רק אל בניין הקפיטול, אלא אל תוך בניין הקפיטול. הם נכנסו, פזרו שם עשן, אפילו נכנסו לתוך המשרדים של חברי קונגרס וסנטורים, לתוך המליאה, הגיעו עד דוכן הנאומים, יש שם אפילו תמונה של בן אדם שחוטף את אחד הסטנדים של הנאומים שמדברים, ובאמת אילצו את השירות החשאי האמריקאי להיכנס ולפזר, ואפילו באקדחים שלופים לפנות סנטורים וחברי קונגרס. אופיר, וממה שאת שומעת, מה באמת צפוי בשבועיים הנותרים אל כהונתו של דונלד טראמפ עד החילוף עם ג'ו ביידן? אז זה מאוד מעניין, כי עד היום היינו בטוחים של דונלד טראמפ יש עוד שבועיים לכהונתו עד הכניסה של ג'ו ביידן, אבל עכשיו מדברים על זה במערכת הפוליטית האמריקאית, על זה שטראמפ יהיה חייב לשאת בתוצאות של מה שקרה אתמול, ומדברים על להדיח אותו כצעד מין ענישה על מה שקרה אתמול. אז יש שתי דרכים כרגע שמדברים על לעשות את זה. הדרך הראשונה זה שננסי פלוסי, דוברת הקונגרס, בית הנבחרים, תפתח בהליך הדחה רשמי, אחד כזה שדרך אגב טראמפ כבר שרד בעבר. כן, אז בואי באמת, אופיר, תשמעי דיווח שאני ממש כרגע מקבל. אני גם רוצה לחבר את יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, לדיווח הזה. התובע הפדרלי שוקל להעמיד לדין פלילי את טראמפ מגן הסתה להתפרעות בקפיטול. כמובן מדובר על איזשהו דיווח ראשוני שמתקבל כרגע מכלי תקשורת בארצות הברית. אופיר, רק שנייה, יוסי, עד כמה באמת הדבר הזה יכול לפעול כנגד נשיא מכהן? טוב, הדבר הזה אפשרי. תובע פדרלי יכול לאשר חקירה פלילית והליך פלילי. אני חושב שגם הקולות האלו וגם מה שאופיר דיווחה על נושא הדחה ופתיחה בהליך של הדחה, שנותרו פחות משבועיים למועד הרשמי שביידן ייכנס לתפקידו, הם לא באמת התממשו. זה יותר ניסיון להלך אימים על טראמפ במענה למה שקרה אתמול. אגב, אני חושב שהוא עשה טעות גדולה מאוד. ואני אישית, אף שאני סבור שייתכן והבחירות האלה גנבו אותם, והיקף הזיופים היה עצום, אבל ברגע שמאפשרים את זה לאנרכיזם, גם מימין, לא משנה איפה זה בא, מימין ומשמאל, להשתלט, זה מה שקרה. אגב, זה מה שקרה נגד נתניהו בבלפור, אנרכיסטים השתלטו, וזה מה שקרה עכשיו מימין. אנרכיסטים מהמחנה של טראמפ, ואגב, הם גרמו לנזק כבד לטראמפ, במקום ללכת בצורה ממלכתית, הוא בעצם הולך בצורה מבישה. כן, אופיר, אני רוצה גם להוסיף משהו, אני כתבתי על זה היום בישראל היום, אני חושבת שמעבר לפגיעה המשמעותית בדמוקרטיה האמריקאית שראינו אתמול, מעבר לפגיעה בסמלי הממשל, אני חושבת שהתומכים בטראמפ, שכמובן חשוב להגיד, הם לא מייצגים את כל תומכי טראמפ או את כל תומכי המפלגה הרפובליקנית, עשו נזק עצום ללגיטימציה של המפלגה הרפובליקנית, וללגיטימציה של מנהיגים רפובליקנים, שלדעתי ייקח שנים רבות לתקן. המנהיגים הבאים אחרי טראמפ יצטרכו לעבוד מאוד קשה כדי למחוק מעליהם את הקטם הזה, ואנחנו רואים כבר רבים מהם, כולל נאמניו של טראמפ עד עכשיו, גם סגנו מייק פנס, גם אנשים כמו מיץ' מקונל, הסנאטור מיץ' מקונל, שעד עכשיו היו נאמניו של טראמפ, וממש מרחיקים את עצמם מהדבר הזה. כן. אופיר דיין, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. כן, אביב, אני רוצה להתחיל איתך. משפט אחד על טראמפ. כן. אתה יודע, 74 מיליון אמריקאים ואמריקאיות בחרו בדונלד טראמפ בבחירות לנשיאות. סכום לא מבוטל שצריך להתייחס אליו. ראשית, צריך קודם כל לגנות
צריך לגנות את מה שהראה אתמול, זה היה יום עצוב לארצות הברית של אמריקה, היה יום פשוט נוראי לדמוקרטיה, מה שהיה שם אסור שיקרה, לא בארצות הברית ולא בשום מקום אחר בעולם. ההפסד הגדול אתמול, והחיסרון הגדול של טראמפ אתמול עם מה שהראה, הוא בעצם שלטעמי, הוא גם די סתם את הגולל על קמפיין 2024. אני חושב שמה שקרה אתמול, בעצם גם פגע במפלגה הרפובליקנית, אבל בטראמפ... אני גם כך לא האמנתי בסיפור של קמפיין 2024. אני הייתי משוכנע שאם הוא לא מנצח בבחירות האלה, הוא סיים את הקריירה. זה גם נכון, אבל... גם אבל... בגלל הגיל, גם בגלל שהוא היה אקסטרים, נכון, שמבחינתנו צריך לומר שהוא הנשיא, מבחינת אינטרסים שלנו, הטוב ביותר שהיה אי פעם למדינת ישראל, צריך לומר את זה by far. אין בכלל שאלה, כן. מה שאמרנו את זה כל כך הרבה פעמים כאן, טראמפ הוא הטוב ביותר לישראל שהיה בשנים האחרונות, אם לא בכלל... אנחנו עוד נתגעגע אליו, אל טראמפ, אין פה בכלל שאלה. חבר'ה, קצת דברי תורה, יום חמישי, אנחנו ככה עם פינתנו. מתחילים מחומש חדש, חומש ספר שמות. יפה מאוד. סיימנו בראשית. ספר שמות, אז טוב שאתה ככה מזכיר. אנחנו רוצים להגיד לילה טוב לרב, חגי לונדין. שלום וברכה, לילה טוב. שלום, לילה טוב, כבוד הרב, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו. ואתה בחרת את הפסוק הבא על הלילה, בוא תקריא לנו אותו. יהיה אשר יהיה, כפי שנאמר, אנחנו מתחילים השבת, ספר חדש, ספר שמות. ספר שמות, כולנו מכירים כמובן את יציאת עם ישראל ממצרים, אבל בפרשת שמות אנחנו מתוודים לנתון חדש. במהלך ספר בראשית, כאשר התנ"ך מדבר על שמו של הבורא, משתמשים בביטוי אלוהים. מספר שמות ואילך, מהפרשה שלנו, אלוהים מקבל כינוי חדש. אהיה אשר אהיה, מה שקוראים בקיצור, השם או יוד אי וו היי, בסדר, שם שאנחנו נוהגים לא לומר אותו בצורה מפורשת, כי הרעיון שהכינויים של הבורא זה לא סתם אמירות סתמיות, אלא ביטוי ליחס הרוחני שיש לנו כלפי העולם האלוהי. וכאן אני רוצה להעביר את הנקודה. בספר בראשית השתמשנו בביטוי אלוהים. המשמעות העמוקה של המילה אלוהים זה הרבה פעמים המילה אל. זאת אומרת, יש כיוון שאליו אנחנו הולכים. בספר בראשית האנושות לומדת שלמרות כל הכאבים, למרות כל הכישלונות, למרות כל האכזבות, יש כיוון שהמציאות זורמת אליו. במילים שלנו, יש צדק, יש מוסר, יש לאן ללכת. זה יפה. זה התחלה יפה של אמירה מוסרית, העולם הזה לא הפקר, נראינו קודם תמונות של אנרכיסטיות, צריך סדר, צריך משטר, צריך צדק. אבל בספר שמות, התנ"ך מלמד אותנו פרק נוסף, שלב נוסף בהתפתחות הרוחנית האנושית. השם של אלוהים הוא לא רק אל לאן ללכת, אלא אהיה אשר אהיה, במילים אחרות. כל מה שאנחנו מבינים וקולטים בעולם הזה, יש עוד משהו מעבר לכך. יש הווה, יש הוויה, הוויה בעברית זה מציאות, הווה זה המצב הנוכחי, אבל יש את יוד העתיד, בפעתיד, יש אהיה, יש עוד ועוד ועוד. כן, כבוד הרב, בוא באמת ננצל את זה שאתה איתנו, את הנוכחות שלך. מסר ככה לעם ישראל לקראת התקופה הקרובה, תקופה שמצד אחד היא לא פשוטה, אבל תומן בחובה מעט אופטימיות? כן, זה בדיוק מה שניסיתי לומר מתוך הדבר תורה הזה. יש מצבים שהמציאות סוגרת עלינו. בסדר, בדיוק כמו במצב שאנחנו נמצאים עכשיו. נכנסים לקראת סגר שלישי על כל המשמעויות שלו, וכל התקופה של השנה האחרונה היא ללא ספק אחת התקופות היותר מאתגרות. אבל תמיד צריך לזכור, אהיה אשר אהיה. מה שאנחנו קוראים בשפה יהודית, יהיה טוב. כן. אנחנו עוברים דברים קשים, המציאות מתקדמת, יש אלוהים, יש עוד, יש תמיד לאן להתקדם, ובעזרת כן. השם זה שיהיה. אם יש דבר שאין בו ספק, כמובן זה בקיום של הקדוש ברוך הוא, ובכך שאנחנו עם הנבחר. כבוד הרב, תודה רבה, הרב חגי לונדין, תודה רבה, שוחחת איתנו, לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב, שבת שלי. אני רואה ככה את יוסי נהנה מהדברים. מתחבר מאוד, ואני באמת חושב שגם אתה אמרת את זה קודם. ברוך השם, אנחנו גם אור לגויים בכל הנושא הזה של החיסונים, המאבק בקורונה, אז שרק נלך ונבריא ו... לא ספק, גם ראינו היום את ראש הממשלה אומר את הדברים האלה, אביב, שמדינת ישראל הולכת להיות מודל עולמי, לכל הפחות לחברת פייזר וכל מה שקשור לחיסונים.
ממש ככה. אני חושב שקודם כל גם בהמשך לדברי תורה, ובכלל כל ההתייחסות גם, גם למגזר הדתי החרדי, בכל ההתנהלות גם של הממשלה, שאנחנו יודעים את האתגרים שהיה למגזר החרדי. אבל אנשים שוכחים גם שבעצם ההירתמות הזו, והכניסה תחת האלונקה של הרב קניבסקי וכל מוסדות תורה, היא גם תוצאה של איזושהי הידברות. הידברות נכונה, הידברות טובה, אמון, הבנה, שיש גם בין ראש הממשלה לבין הציבור החרדי. אגב, הם מובילים גם בשיעור ההתחסנות במגזר החרדי. בהחלט ככה. מובילים על כולם. בהחלט ככה, ואני חושב ששוב, באמת, צריך להמשיך עם האמונה, אבל לשמע ולהיכנס כולם תחת האלונקה ולכת ביחד לסגר הזה, אני אומר לכם, אומרים מבצע, זה באמת מבצע. זה כמו מבצע צבאי לכל דבר. הפעם זו הזדמנות אחרונה. בואו נסיים עם זה, נשב בליל הסדר כולם אחרי הקורונה. האמינו לי, באמת אור לגויים. עם הסבא והסבתא. עם הסבא והסבתא, בעזרת השם, בריאים ושלמים. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, תודה רבה לך, אביבי, איתך, יועץ פוליטי, תודה רבה גם לך ולכם, הצופים היקרים שלנו. אנחנו מסיימים את שידורנו לשבוע הקרוב. תודה רבה שצפיתם וכמו בכל לילה ביום חמישי, לילה טוב ושקט במיוחד לכוחות צבא הגנה לישראל, כוחות הביטחון וההצלה שעושים את מלאכתם הקדושה סביב השעון. שהשם ישמור אתכם, שיהיה לכם לילה טוב ושקט, לילה טוב.